אדם נמשך בגלל גופו למידת העצבות. טעם ראשון, הגוף הוא מצד הקליפות המושכות את האדם לעצבות. כל היסוד שלו מעפר מושך אותו לעצבות ומרה שחורה. טעם שני, מצד היצר הרע. כל מהותו הפנימית זה להשרות בכל עת עצבות ומרה שחורה על האדם כדי לשלוט עליו. כי מי ששרוי בעצבות הוא קשור עם הנחש הקדמוני, כי זו פנימיותו ומהותו. ועל ידי זה הוא נקשר עמו, ממילא הוא שולט עליו ועל נשמתו, ומכשיל אותו בחטאים ועוונות, ולהפיל אותו בתאוות ודמיון תעתועים באבלי העולם. מה קורה כשאדם בעצבות? אומר לו היצר הרע, תשתה ערק. תהיה שמח, שתי קוניאק, בוא אני מסתל אותך, אתה תהיה בכיף. מישהו אחר אומר, עזוב, זה משקעות קלים בשבילך. יש דברים שמריחים אותם ומעופפים, אני ארים אותך מעל העננים. יש אחרים, הוא אומר להם, בוא אני אקח אותך לאיזה מועדון, תרקוד, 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 תהיה מבסוט, תהיה שמח. וככה הוא משגע את האנשים בכל מיני דמיונות ותאוות, איך הוא מכניס אותם לדיכאון, והוא אומר להם את הפתרונות, איך הוא יוציא אותם מהדיכאון, אבל לאן הוא לוקח אותם? לגנה גנו. איזה תרגילים יפים הוא עושה. אבל לעומת זאת, מי ששרוי בשמחה וחדווה, הוא ניצל מהאחיזתו של הנחש הקדמוני, שזה היצר הרע, שהוא אוחז את האדם בעצבות ומרה שחורה, ובשמחה תצאו, אתה יכול לצאת ממנו להשתחרר על ידי השמחה. לכן, כל פעם שהאדם מגיע למצב, מכל סיבה וטעם, שמתגברים בו הקליפות והסיטרה אחרה, ומשרים עליו עצבות, על האדם להעריך כל רגע ורגע ולהתגבר בשמחה. ככה הוא נלחם בקליפות קשות ויכול לנצח אותם בקלי קלות. קלי קלות. איך אתה מתפטר ממנו? על ידי השמחה.